לפני כ3 שנים נשמע אזעקה, ופשוט עניין של שניות ונשמע בום חזק, ואז יצאתי לבחוץ, פשוט הכל היה שבור. מה שנשאר זה רק הדפנות של הבית. ילדים שלרוב יושבים בממד בבית עם הרבה חרדות ופוסט טראומה, ופה הם בקבוצת השווים שלהם. וזה כבר לא פוסט טראומה, זה ongoing טראומה. אנחנו גרים באזור שבכל רגע נתון יכול להתחמם ולהופיע משהו, אז הקייטנה הזאת נותן להם קצת חופש. קייטנות הקרן לנפגעי טרור מתקיימות כבר 9 שנים. המטרה היא לתת להם בעיקר הפוגה, לתת להם גם רגעי חסד וכיף. במקום לשבת ולהיזרק בבית, מוציאים אותם, מעבררים אותם. במיוחד עכשיו, בשנתיים האלה של הקורונה, שבעצם סגורים בבתים ולא יוצאים בכלל, זה מאוד מאוד משחרר את הילדים. אני כאן בגלל שיש לי חרדות מהאזעקות. הייתה אזעקה לנו, נלחצתי והתחלתי לרוץ ואז החלקתי. נפלתי על הסנטר ושברתי את הלסת. הקייטנה זה באמת חוויה. זה פרויקט עצום, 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 ונדיר וטוב לילדים שעברו טראומה. כאילו אני מעבירה איתם את היום ואז אני כבר שוכחת מהכל. היתרון של הסוכנות היא שהיא יודעת לנהל פרויקטים כאלה, אבל בעיקר יש לה את קרן היסוד, ובלעדיה כל הפרויקט הזה וכל הקרן הזאת לא הייתה יכולה להתקיים. כל הפעילויות, כל מה שנותנים לילדים, במקום שייצא מהכיס שלנו, הקרן והסוכנות בעצם עוזרות ומממנות את זה, וזה אומנם כסף שקונה דברים, אבל אי אפשר לקנות את מה שהוא נותן בעצם לילדים האלה. אני מודה לתורמי קרן היסוד, שהם נתנו לנו לחוות את החוויה הזאת. אני חושב באמת, אתם גדולים. וללכים בעולם. אתם ממש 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 עוזרים להם, לילדים שפגועי איבה ויש להם חרדות עדיין, ליהנות ולחייך על הפנים שוב. כל הכבוד לכם ויישר כוח. אני מקווה שכל ילד פה חוזר הביתה עם תחושת מסוגלות ותחושת הצלחה ובעיקר חוויות, כי זו המטרה העיקרית שלנו, לתת להם כיף.